שמי ערן, אני עובד בלתת 5 שנים. אני רוצה להתחיל בתודה ענקית לכולכם שהגעתם לכאן הערב. יש פה חברים, בני משפחה, חברים מהצבא, מתנדבים מכל מגוון האפשרי, חברות שתומכות בנו, שהעובדים והמנהלים שלהם הגיעו לכאן הערב. ואני חושב שזה דבר, אותי באופן אישי מאוד מרגש לראות את זה. זה נותן הרבה מאוד כוח, זה לא טריוויאלי שהסכמתם לעזוב את הבתים שלכם, את המשפחות, לבוא לפה ככה לעבוד באמצע הלילה בשביל המטרה שאנחנו שמים ומנסים להשיג ביחד. אז באמת תודה ענקית. יש במדינת ישראל 1,000,000 אנשים רעבים. אנשים כמה שאנחנו עכשיו רואים את הצמיחה, אי אפשר להשיג טיסות, לא כולם, חצי מהאנשים נוסעים אולי לטורקיה ומבלים, ויש הרבה מאוד אנשים שפשוט אין להם את הדבר הבסיסי ביותר, אין להם את האפשרות לתת להם ולבני המשפחות שלהם את הסנדוויץ' לבית הספר, ארוחה חמה. הרבה פעמים זה בא על חשבון הרבה דברים אחרים, מנתקים להם את חשבון החשמל, והם נמצאים פשוט במצוקה מאוד מאוד קשה כל השנה. אנחנו היום, בפעם הראשונה במדינת ישראל, הולכים לעשות עצרת שקטה בכיכר רבין. ובמהלך השעות הקרובות, במהלך הלילה, אנחנו נפזר כאן בכיכר אלפי דמויות שייצגו את אותם אנשים רעבים. הסיבה שאנחנו החלטנו לעשות את זה, זה מכיוון שהאנשים האלה הם לא באים בעצמם, הם לא באים לעצרות, הם לא עושים הפגנות, הם עסוקים במלחמת הישרדות יומיומית, ומכיוון שהם באים מכל המגזרים בחברה הישראלית, אין מי שיעשה את זה בשבילם, אבל יש אותנו, וזה מה שאנחנו ננסה לעשות היום. האנשים האלה ייצגו את 1,000,000 האנשים שאין להם, ואחרי שאנחנו נסיים את העבודה, רק תחשבו על הדבר הזה, תדמיינו שאחרי כל הדבר המדהים הזה אנחנו נצטרך עוד 100 כיכרות רבין כדי להגיע לכל אותם אנשים רעבים. אז השאיפה שלנו שמחר בבוקר מדינת ישראל מתעוררת לבוקר חדש, והמטרות שלנו זה דבר ראשון לדאוג לגייס 1,000,000 ארוחות לאותם אנשים, גם לקראת ראש השנה שמגיע בעוד 3 שבועות וגם לחודשים לאחר מכן. המטרה השנייה שלנו זה להעביר לכל מדינת ישראל ובעיקר לציבור הרחב שבעיית העוני לא נפתרה, ולהחזיר את הקשב ואת תשומת הלב הציבורית לבעיית העוני בכלל ולבעיית המצוקה של המזון בפרט. והמטרה השלישית שלנו זה הדבר האזרחי, הכוח האזרחי החיובי המדהים הזה, שאתם, האנשים שנמצאים פה, מייצגים אותו, יפעיל לחץ על הממשלה שלנו לקחת את האחריות. זה לא התפקיד שלנו לעשות את זה, אנחנו לא רוצים לעשות את זה בעצם, אנחנו רק מגלים אחריות כלפי אותם אנשים שאף אחד אחר לא עוזר להם. אני רוצה לעדכן אתכם שאנחנו הגשנו לפני חצי שנה עתירה לבג"ץ, אנחנו נמצאים במאבק כדי שהמדינה תיקח את האחריות, ואני מקווה שגם הפעולה הזאת, שהיא למעשה יריית הפתיחה של פעילות שתמשיך 3 שבועות, אנחנו הולכים לתלות שלטים בכל רחבי הארץ ולפעול בעשרות מוקדים עם אלפי מתנדבים כדי גם להעלות את המודעות ולגייס את הארוחות. אנחנו גם נעשה ערב שידורים מיוחד בערוץ 10, ואנחנו נעשה מבצע איסוף מזון מאוד גדול, ואני מקווה שישאר לנו כוח עד ראש השנה. אני מקווה שזה לא יישמע דמגוגי, ותאמינו לי שזה לא קלישאה, אבל אני בטוח שאם אתם הסכמתם לבוא לכאן היום, אז אנחנו נצליח. אז שוב תודה רבה, ועכשיו אני רוצה לקרוא לעידו, שהוא רכז המתנדבים הארצי שלנו, שייתן תדריך אחרי הנאומים מה בעצם אנחנו הולכים לעשות ואיך זה הולך להתבצע.